ימיה צעירה? סוג של אוגר? מה זה היצור הזה? מישהו יודע? אני חושב שזה איזשהו תולה. נרחיק אותו לכיוון השדות, שאני בטח יחזור לו יותר בחיים. לא, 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 אתה לא הולך לפה, אתה הולך לכיוון השדות. אני אתקן אותך. אתה רוצה ללכת לשם. כן, אתה רוצה ללכת לשם. פה זה לא טוב לך, פה זה רכבת. כן, יפה. כל הכבוד. יפה, טוב. נראה לי כמו חפרפרת אולי, או משהו כזה. יופי. מדי פעם. טוב לעשות, נעשה טוב.